the apple of my eye. Girl, I never loved one like you. Pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. ואני חשבתי שבהודו אנשים נראים מטומטמים. יפה. יפה. נו, תעשו אותו הדבר, מול האזי, תעברו מול המצלמה עם הפנים, אני יודע. בואי, ימונה, בואי, אני אדריך אותה. יפה. תמר הבינה את הקונספט, קדימה עוד. היא קופצת על הילד השעבר במור. וואו.
עכשיו אני עושה גלגלות. אז היא חוז מחוזה. התחיל. מי ראשון? שוק במה? אף אחד לא יודע. אין כזה דבר? מה עם הראש? עוד פעם, עוד פעם, עוד פעם.